שלום לכל גולשי האינטרנט, תחזית מזג האוויר במיוחד בשבילכם. אז היום מזג האוויר צפוי להיות עדיין ללא גשם, לפחות רוב שעות היום. גשם מקומי ירד בעיקר לאורך החוף משעות הצהריים והלאה. בלילה הגשם מתחזק ואז יעשה סוער, אבל מי שלא יראה גשם במהלך היום צפוי לראות אובך. אובך שדרך אגב צפוי להתגבר אפילו ביום שלישי, אז הגשם יום שני בלילה יישאר איתנו גם ביום שלישי בבוקר, נתעורר לבוקר קצת יותר גשום מהצפון עד צפון הנגב, אבל הגשם יירגע מהר מאוד, כבר פחות או יותר בשעות הבוקר המאוחרות, ואז את מקום הגשם יתפסו הרוחות החזקות והאובך, וכל זה מכין אותנו לקראת מערכת חורפית שתגיע בימים רביעי וחמישי עם טמפרטורות נמוכות, גשם, סופות רעמים, ברקים, אולי גם ברד. עד כאן התחזית, שבוע חורפי שיהיה לכם.